אחד היסודות הפלאיים במשפט העברי, זה ההבנה שהחובה לעשות צדק מוטלת עליך. אתה. אל תצפה לצדק שיהיה מאליו. ודרשת וחקרת ושאלת היטב. זה אחריות. אלוקים יעזור לך, אלוקים יצא ועדת אל, אבל אתה אמור להתאמץ מאוד. מאוד. לחפש מה האמת. מה הצדק? מי השקרן? מי האמת? וזה כלל שלא היה במשפט של אומות העולם עד לפני 100-150 שנה. השיטה לקבוע מי צודק אם הוא לא צודק, הייתה באמצעות דוקרב. כן, כמה שזה נשמע אז היה. אבל באירופה, ברוסיה, גם באמריקה. כשלא היו יודעים איך להחליט מי צודק, היו אומרים, טוב, תעשו דוקרב. פעם זה היה עם רומחים, פעם זה היה עם חרבות, פעם חץ וקשת. היו שופטים, שומרים לשפוט, לראות ששניהם יש אותו חץ ואותו קשת, ושניהם מתחילים בבת אחת ועושים תזמון, אבל מי צודק? מי שמנצח. למה? כי אלוקים הוא שופט צדק, הוא יקבע שרק הצדיק הוא ינצח. העולם מתפכח מהשטות הזאת. הוא הבין שזאת אחריות שלנו. וכשהעולם מתפכח, כל מערכות המשפט העולמיות השתפרו פלאים. אם הם רק היו מקשיבים לעם ישראל, למשה רבנו לפני 3,300 שנה, שלימד אותנו שלא החזק צודק, אלא הצודק צודק. זה הכלל המרכזי בכל פרשת משפטים, בכל התורה כולה. ברוך השם שהעולם התפכח והבין את זה.